מעכשיו גם בנייד. אבל מה שמרשים פה זה התקפה, לא הגנה. עכשיו הולכים לוויטינגטון, שוב טעות בהגנה של הפועל ירושלים, מייריץ וקורנליוס, ככה התבלבלו אחד עם השני. סגה ולמייריץ, נימה כדור טוב לוויטינגטון, סל בעבירה. ההגנה של הפועל ירושלים עד כה לא כאן. שבע, אגב, וכאן יש כמה אשמים שאפשר לדבר עליהם, אז קודם כל ברמת העזרה הראשונית של מייריץ ואז עבודה, זה האימור של ליאור לובין קיבל, דיברנו על אי התאמה כאן בהגנה, ספידי סמית הולך פעמיים ברציפות לאוז בלייזר עם הגב לסל מול אפיאני, השאלה אם זו לא מלכודת שהוא נופל אליה. וויטינגטון, שתיים יפות שלו. הוא נמצא שם באחד על אחד, סמית מגיע לעזרה, עכשיו מייריץ מגיע לעזרה ומור מוצא את וויטינגטון מצוין. וויטינגטון מקבל כדור, זה קשה לו קצרה מדי, וחוזר אליו, וויטינגטון עושה נקודות. פופי, ג'יקיץ', מרוצה? לא מרוצה. יאני, וויטינגטון. כדור אחד, שתי נקודות, גם עבירה. נהדרת באזור העונשין, ולמטרה הזו קוראים וויטינגטון. סגל. חפשים את וויטינגטון על רנדוף, אולי דרך כל שוב זה יגיע. הנה כאן, קורנליוס עוזר וחוזר. וויטינגטון חזק לצבע, וויטינגטון עם שתיים. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל